אח שלי. זה לא כמו היום אנשים. שמיטה, שמיטה, חבידה, מעניין את הסבתא שלו. הוא יושב ליד המחשב ועובד באינטרנט. מעניין את הסבתא שלו. מה הוא יעשה שמיטה במחשב? מעניין מישהו מה זה שמיטה? עבודי, פעם כל החיים היו סביב הקרקע, שתבינו. זה החיים שלהם, זה האוכל שלהם. זריעה, ואחרי זה קצירה, ואחרי זה כל העבודה של הטונות של המחירה, או שעושים איזה לחם ומוכרים הלאה, לא משנה. אבל זה, הכל סביב זה. זה, זה חיטים, זה שעורים, זה זיתים, זה גפנים, זה, זה, זה פירות העץ וזה פירות האדמה. שנה שלמה. רבותיי, כל התעשייה של ארץ ישראל, כל התעשייה של ארץ ישראל, אין הייטק פעם. זה מה יש, עבודת אדמה. כולם עובדים כפיים אדמה. שנה שלמה, רבותיי, כולם נכנסים לכולל. מי עובד? אף אחד. רוצה לקטוף למכור? אסור. והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לאוכלה ולא לסחורה. אסור לסחור בסחור, בסחור בברות שביעית. אך שדה שלך, טיפחת אותה כל החיים, אתה שם שלט גדול למעלה אח שלי, אפקר. כל מי שרוצה בא, לוקח והולך. יש לך שם טונות, אתה לא נוגע בכלום. מבטיחה התורה הקדושה, ידידי, אתה תשמור את המצווה שלי. שבת, השנה בשבת, שנה שלמה היא שבת. כמו יום שבת, לא תזרעו ולא תקצרו ולא תבצרו את נזיריה. אין כלום. שנת שבתון יהיה לארץ. אתם מבינים על איזה גודל אמונה מדובר פה? אותה עם מדינה שלמה, אין כלום. אין מסחר, אין שום דבר. וכי תאמר, מה נאכל? כותבת התורה בהמשך. מה נאכל בשנה השביעית? אין לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. וציוויתי את ברכתי לכם. מבטיח הקדוש ברוך הוא. תראו מתי הוא נותן את הברכה. רטרואקטיבית, עוד לפני שתגיע השמיטה, כי אני יודע שתשמרו בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. אני מביא לכם בשנה השישית תבואה פי שלוש. מי יכול להבטיח דבר כזה? תגידו לי, איזה שר בממשלה? שר בלי תיק? מי יבטיח את זה? ועשת את התבואה לשלוש השנים, לשנה השישית, השביעית והשמינית. עד השנה התשיעית תאכלו ישן. למה? בשישית אנחנו זרענו. נכון? בשביעית, אז אוכלים תבואה של שנה שישית בשנה השביעית, כשאז לא זורעים. בשמינית, כי אז רק התחלנו לזרוע. עד התשיעית, שלוש שנים מתוך, אין מאותה תבואה. מי יכול לתת הבטחה כזאת? ורבותיי, זו הבטחה שעמדה במשך דורות על גבי דורות. כל עם ישראל ככה עשו.